סימן קוף יוד, סעיף א'. נלמד בעזרת השם השיעור על העניין של תפילס אבינינו. יש אופנים שהתירו לאדם להתפלל תפילה קצרה. אדם שהוא טרוד או ששעתו שעת הדחק, או שהוא נמצא במקום שהוא ירא שמא יפסיקו בתפילתו, הדין הוא שבאופנים הללו שהם שעת הדחק, התירו לו חז"ל להתפלל תפילה קצרה יותר. הוא לא צריך להתפלל תפילה שמורכבת מ-18 ברכות, תפילת 18 ארוכה, אלא מותר לו להתפלל תפילת אבינינו. תפילת אבינינו, מתפללים אותה 3 ברכות ראשונות ואחרונות, הם כמו 18 רגיל, והאמצעיות, עד יש שם קיצור מכל ברכה וברכה. תפילת אבינינו כוללת בתוכה, בקצרה, את כל הברכות האמצעיות של תפילת 18. 3 ברכות ראשונות, מוגן אברהם, מחי המסים ואתו קודש, והשלוש ברכות אחרונות של תפילת 18 הם אותו דבר. אבל האמצעיות יש בזה קיצור שכולל בתוכו בקצרה את כל הברכות האמצעיות של 18. כתוב שאת התפילה הזאת של אבינינו אפשר להתפלל רק בשעת הדחק. אבל מביא המשנה ברורה, אביי לייט אמן דצולי אבינינו. אביי קילל את מי שמתפלל אבינינו אם לא מדובר בשעת הדחק. עד כדי כך שהמשנה ברורה מביא מחלוקת האם אדם התפלל אבינינו ושעתו לא הייתה שעת הדחק, האם הוא יוצא בזה ידי חובה בדיעבד או לא. תפילת אבינינו מתפללים אותה מעומד, כיוון שבמקום תפילת 18, כשם שתפילת 18 מתפללים אותה מעומד, אותו דבר תפילת אבינינו מתפללים אותה כאשר הוא עומד. ואדרבה, תפילת אבינינו חמורה יותר מתפילת 18. לגבי תפילת 18 למדנו לעיל שאדם שהולך בדרכו והגיע זמן תפילה, אז הדין הוא שהוא מתפלל 18 תוך כדי הליכה. הוא לא חייב לעמוד ולהתפלל 18. ואילו לגבי תפילת אבינינו, גם כאשר הוא בדרך, הוא צריך לעצור, לומר אבינינו, בעמידה על מקומו. לא תוך כדי הליכה. המשנה ברורה מסביר שההבדל הוא, כי תפילת 18, מכיוון שהיא תפילה ארוכה, חששו חז"ל שאם יטריחו אותו לעמוד על מקומו, הוא לא יכוון היטב בתפילתו. אז לכן התירו לו להתפלל את תפילת 18 תוך כדי ההליכה. מה שאין כן לגבי תפילת אבינינו שהיא תפילה קצרה יותר, לא חששו חז"ל שאם נטריח אותו לעמוד על מקומו, הוא לא יכוון בתפילתו, כיוון שהיא תפילה קצרה. אז לכן תפילת אבינינו חמורה יותר, ואפילו כאשר הוא הולך בדרכו, הוא חייב לעמוד ולהתפלל אבינינו. תפילת אבינינו אי אפשר להתפלל אותה לא במות הגשמים, ולא במוצאי שבת, ולא במוצאי יום טוב. הסיבה לכך היא, כיוון שתפילת אבינינו לא נזכר בשאלת טל ומטר, וגם לא נזכר בהבדלה. אז לכן, אי אפשר להתפלל אבינינו לא במות הגשמים, ולא במוצאי שבת ויום טוב, כי לא נזכר בה לא שאלת טל ומטר, ולא הבדלה בכונן הדועס. המשנה ברורה מביא צד בשם הפרי בגודים, שאפילו אם האדם יחליט מעצמו להוסיף טל ומטר או הבדלה בתפילת אבינינו, הוא לא יצא בזה. כיוון שזה משנה ממטבע שטוב רוח החומים. הסעיף הבא, סעיף ב', עוסק בפועלים שעוסקים במלאכת בעל הבית. האם מותר להם לומר אבינינו או שהם צריכים להתפלל תפילת י"ח? השולחן ערוך אומר שהדבר תלוי. אם בעל הבית נותן להם רק שכר סעודתם ולא מעבר לכך, אז מכיוון שהוא לא נותן להם תשלום עבור הזמן שהם עובדים, אלא רק שכר סעודתם בלבד, רק את הסעודות שלהם, את המזון שלהם, ולא יותר מזה, לכן בעל הבית לא מקפיד עליהם כל כך. אז לכן הם מותרים בתפילת 18. אבל אם בעל הבית נותן להם שכר על הזמן שהם עובדים, אז בעל הבית מקפיד. אם בעל הבית מקפיד, שלא יתפללו תפילת 18, אלא יתפללו תפילה קצרה. השולחן ערוך מסיים שבזמננו בעלי המזכירים,
לא מקפידים על כך, אז לכן מותר לסוחר, אף על פי שבעל הבית משלם לו לפי הזמן שלו, מותר לו להתפלל תפילה ארוכה. המשנה ברורה מוסיף שמותר לו אפילו ללכת לבית הכנסת להתפלל במניין, כיוון שבעל הבית לא מקפיד על זה, וכמובן שהכל תלוי באמת אם בעל הבית לא מקפיד. בסעיף ג' נלמד בעזרת השם שיש אופן שאדם אפילו לא צריך להתפלל תפילת אבינינו אלא פחות מכך. אדם שעומד במקום גדודי חיה וליסטים, שאז הוא נמצא בפחד, אז אפילו אבינינו הוא לא צריך להתפלל דהיינו, הוא לא צריך להתפלל לא ג' ראשונות, לא ג' אחרונות, אלא הוא אומר את הנוסח, מרובים צורכי עמך וכולי, בלי ג' ראשונות והאחרונות. אבל אחר כך כאשר הוא מגיע לעיר, הוא מגיע לביתו ומתיישב את דעתו, הוא חייב להשלים את התפילה. כאשר אדם מתפלל אבינינו, גם כאשר הוא מגיע לביתו, הוא לא צריך להשלים את התפילה. אבל כאשר הוא התפלל מרובים צורכי עמך, שזה פחות מאבינינו, הוא מגיע לביתו, הוא מגיע למנוחה, הוא חייב להשלים את התפילה, ואם הוא שכח ולא ישלים, ישלים את אותה תפילה בתפילה הבאה כדין כל אדם שחיסר תפילה בשכחה. אני אקרא בפנים סעיף א', בשעת הדחק, כגון שהוא בדרך, או שהיה עומד במקום שהוא טרוד וירא שיפסיקו, או שלא יוכל להתפלל בכוונה תפילה ארוכה, באופנים הללו שהם שעת הדחק, מתפלל תפילת אבינינו, דהיינו, ג' ראשונות, אבינינו, ואחר כך ג' אחרונות. וצריך לאומרה מעומד. תפילת אבינינו צריך לומר אותה מעומד, כי היא כמו 18. כמו ש18 צריך לעמוד, אותו דבר אבינינו צריך לעמוד ועד רבה. גם כאשר אדם הולך בדרכו, הוא צריך להפסיק לעמוד ולומר אבינינו, שלא כמו 18 שמותר לו להתפלל 18 תוך כדי הליכה. וכשיגיע לביתו, אין צריך לחזור ולהתפלל. כי בזה שהוא התפלל אבינינו, יצא ידי חובתו, הוא לא צריך לחזור ולהתפלל שוב תפילה שלימה. ואינו מתפלל אבינינו לא במות החמה ולא במוצאי שבתות וימים טובים. אינו מתפלל אבינינו לא במות הגשמים ולא במוצאי שבת ויום טוב. לא במות הגשמים, כיוון שצריך להזכיר טל ומוטור, ואבינינו לא נזכר בשאלה טל ומוטור, ולא במוצאי שבתות וימים טובים, כיוון שאין בה הבדלה בכונן הדועס. הפועלים שעושים מלאכה אצל בעל הבית, האם מותר להם להתפלל תפילה ארוכה או שהם חייבים להתפלל אבינינו? הדבר תלוי. אם אינו נותן להם שכר חוץ מסעודתם, הוא נותן להם רק את סעודתם ויותר מזה הוא לא מוסיף להם שכר, מתפללים י"ח, מתפללים תפילה ארוכה. אבל אין יורדים לפני התיבה ואין נושאים כפיהם. עד כדי כך, על זה הוא מקפיד. שלא יהיו חזנים ושלא יישאו כפיים להתפלל, י"ח הוא לא מקפיד, כיוון שהוא לא משלם להם מעבר לסעודתם, אבל לא יותר מכך. ואם נותן להם שכר, אם הוא נותן להם שכר עבור עבודתם, עבור הזמן שלהם, מתפללים אבינינו. כיוון שהוא מקפיד, הוא מקפיד, אז זה שעת הדחק אצל הפועלים, אז מותר להם להתפלל אבינינו, תפילה קצרה. ואוידנה אין דרך להקפיד בכך, ומסתום מעדי תאוך הם מזכירים אותם שהתפללו י"ח. אוידנה, בעלי הבית לא מקפידים על כך, ומותר לפועלים להתפלל תפילה ארוכה, והמשנה ברורה אומר אפילו ללכת לבית כנסת ולהתפלל במניין. ההולך במקום גדודי חיה וליסטים, אפילו אבינינו לא מתפלל, אלא מה כן? מרובים צורכי עמך וכולי. ואינו צריך לא לג' ראשונות ולא לג' אחרונות, הוא מתפלל אותה בדרך כשהוא מהלך, הוא לא צריך לעמוד כאשר הוא מתפלל את התפילה של מרובים צורכי עמך, הוא יכול להתפלל את זה תוך כדי ההליכה. ואם יכול לעמוד עומד, וכשיגיע ליישוב ותתקרר דעתו, חוזר ומתפלל תפילת י"ח ברכות. זה לא פותר אותו מתפילת 18. כשיגיע ליישוב, שיתפלל 18 בשלמות. ואם לא חזר והתפלל, אם הוא הגיע ליישוב והוא לא התפלל תפילת 18 בשלמות, וכאילו שכח להתפלל לגמרי, ונתבהר להם שאם הוא שכח להתפלל, הוא משלים את זה בתפילה אחרת. אם הוא במזיד לא התפלל, הוא לא יכול להשלים. אבל אם הוא שכח ולא יתפלל, הוא משלים את זה בתפילה הבאה.